אומר המערכו עליו השלום, על הפסוק, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך, לא תהיה משקלה ועקרה בארציך, מספר ימיך המלא. אומר מערכו עליו השלום, שעבדתם את השם אלוקיכם. כל החיים שלנו, אנחנו עבדים לקדוש ברוך הוא. איך אומר הקדוש ברוך הוא על משה רבנו? משה עבדי. עבד השם, משה עבד השם. אנחנו עובדים את השם אלוקינו בכל נפשנו, בכל מאודנו. אבל כתוב אחר כך, ברכת לחמך ואת ממך, ואתה מרוויח, אתה עובד את השם, אתה מרוויח, ברכת לחמך ואת ממך. וגם הסירותי מחלה מקרבך. אז אדם כן עובד את השם, לא נשמע, עובד לך רואה שלא נשמע, בשביל להרוויח כסף, פרנסם, ו... אומר לא, אדם עובד את השם, אז אומר כזו בכל, אני אתן לך פרנסה בשפע, ואתן לך בריאות, זה לא בשביל רווח או שכר על מה שעבדת את השם, אלא כמו שאומר הרמב״ם, בכדי שיהיה לך אפשרות לעבוד את השם, אדם חולה לא יכול לעבוד את השם, אדם שהוא אין לו פרנסה לא יכול לעבוד את השם, בשמחה וטוב לבב, ייתן לך, ברך לחמך ואת ממך ועשיתי מחלה בקרבך, בכדי שתוכל לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב. זה לא שכר, אלא זה אמצעי לקיים את המצוות. ועוד הוסיף מערכו, אתם רואים, רואים בעולם, אנשים לא עליכם, חולים, מצב קשה מאוד, יש לא עליכם עקרות, לא עליכם ילדים מתים בגיל צעיר, יש תאונות בדרכים, קורה בעולם דברים לא מובנים. הדברים האלה נכון שלא מובנים, איך אמר עליו השלום, בעל הבן איש חי, אמר לו לעליו השלום, אחר שרון אגסי, כשנפטר לו בן בגיל צעיר, אמר לו שידע לו שהבן הזה הוא בא בגלגול, בא לתקן. כן, הוא חיבר ספר שלם על שער הגלגולים, פירוש על שער הגלגולים של על דברי הארי. אז אם רואים שעה קרה, אומרת מה אני אשמה, מה הסיבה, מה קרה, לא לכם אחד באמת, חולים, דברים לא מובנים. אומר אלה, כל הגוף, הדברים האלה באים לתקן. אבל הברכה היא לא תהיה משקלה ועקרה בארצך, לא יהיה דבר כזה, למה? אדם מקיים את כל המצוות, מספר ימיך המלא, קיים את כל המצוות כולם, אז ממנה לא חייב לחזור בגלגול, אין מעיה שלה, לחזור בגלגול. זה דבר אחד. דבר שני, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברכת לחמך ואת ממך. העבודת השם מתברך שמו בתעלה בא בבית כנסת בניין, בציבור. אבל השכר הוא אישי לכל אחד ואחד, לחמך, ממך, מקרבך, באופן אישי. אין הדומה, שני אנשים שבאו להתפלל, שני אנשים שבאו ללמוד תורה, שני אנשים שמקיימים מצוות, שני אנשים שעושים צדקה. אין הדומה אחד לשני, יש אחד יש לו הרבה כסף ונותן פחות במעשר. ושיש אחד שאין לו מה לאכול ותורם. שניהם תורמים אותו סכום, זה שכר אחר וזה שכר אחר. הבעבתם זה נראה בציבור, אבל השכר הוא מיוחד לכל אחד ואחד.